אנחנו מפונים כמה זמן את גרה פה? הרבה, מקווה שנחזור הביתה בקרוב. הם אומרים שנחזור הביתה בשלב מסוים, כי זה לא הגיוני שנשאר כל החיים פה. את המרחב שלי, את המקלחת שלי, את המיטה שלי, הפרטיות שלי. אבל מי שלא מפונה לא כל כך מבין את זה. קיילון הטבעים שלי שם, אבא שלי בכיתה התפוננות, הוא לא רואים אותו הרבה. הצלמת פה. זאת אמא שלי. שלום. בואו ניכנס. זה החדר שלי, פה אני יושנת. פה רואי אח שלי הגדול גר. פה זה החדר של ההורים. פה אמא שלי וירדן ושאבא, הוא יושן בסלון. לקחו לנו בעצם את השגרה שלנו. אני מורה על חינוך מיוחד. היא עובדת עד 12 וחצי. שמה אותם, נוסעת לאמנר, חוזרת לקחת אותם. מה שנקרא... ואז זה גם קשה, כי אז אין לך רגע אוויר. גם בעיקר שאני רוב הזמן לבד, שחר אבא שלהם הוא מגויס. אה, לא יודע? לנסות, הנה. זה אבא שלי. אבא! הכיתה התכוננו לי. כמה זמן הוא בא? יומיים. אוקיי. לא שורד, אני מרגיש מעולה, ואני עוד יותר רגיש מעולה שתחזרו אלינו. אני מקווה שיעשו את העבודה, מי שצריך לעשות את העבודה בעיקר הצבא, כי על הפוליטיקה אנחנו לא סומכים ולא מאמינים לאף אחד. נראה לי שאני מתחילה לסדר את החדר של אח שלי. זה כל הבלגן הזה. אני גר במלון. אני גר בכפר גנדי. ויש שם מלחמה. אז עברנו לבית קטן. כאילו גם כל זה, זה כיף, אבל זה גם מרגיש. איפה המוצאת שלך עכשיו את העניין? זה אי אפשר להבין את זה, כאילו... זה שאלה, מה אני אעשה? אני חושב שלמשפחות הרבה יותר קשה להיות פה מאשר שלנו קשה להיות שם. יש קשיים מאוד מאוד גדולים, את רואה, אנחנו חיים פה כמו בקמפ כזה, זה לא סיטואציה נעימה, לא לנו, בטח לא לילדים. מקווים שזה ייגמר בקרוב, זה לא נראה לי שזה הולך להיגמר בקרוב. כשהתחילו לטפל בחזבאללה זה יהיה ארוך. וזה אומר שאנחנו נהיה פה עוד הרבה זמן במצב הזה.